שיש דברים שקשה לקבל אותם אפילו לגדולים ועצומים כמו החכמים המקובלים של בגדד לפני 100 שנה. מה אנחנו נענה היום שהדור חלש? לא מסוגלים, אפילו תענית יום אחד אנשים בקושי מסוגלים לסבול. לא מסוגלים לסבול שום צער, לא יכולים לסבול שום צער. קור, קצת קור, אנשים קופאים לי פה בחוץ, זה קור? בוא אני אעשה לך טיסה לשיקגו, מינוס 30 מעלות עכשיו שם בשיקגו. אתה יודע מה זה? אדם עושה אשר יצא חוץ מכבודכם, לא מגיע לאדמה, קופה בדרך. אתה יודע מה זה? מישהו יראה לי, הוא לקח מים רותחים מהקומקום, זרק את זה לאוויר, תוך כדי, זה הכל הגליד. מים רותחים, אתה יודע, זה קור, משהו בלתי, אנשים לא מסוגלים היום לסבול. לא מסוגלים לסבול היום, לא קור, לא חום, לא צער, לא רעב, לא, הם אוהבים הכל, comfortable. Oh, life, it's nice.